זה באסה. אולי ניתן את זה למתן געש הארוך. אני מצלמת. אה, אתה מצלם עכשיו? כן. זה העליב אותך עכשיו כשאמרתי שניתן את זה למתן געש? אה, להשאיר את האורות דלוקים כאילו? אני צריך לנסוע ככה. אסור לך לנסוע ככה. מותר לי. אל תצלצל, אבל אז כאילו זה פרדוקס. סנוור נהגים אחרים, אל תעשה את זה. באמת אל תעשה את זה, אתה מסנוור ככה. לא, אני לא רואה כלום. אני רואה בסדר גמור. אני לא רואה כלום. אתה כן. רגע, אוי, לא שמנו את הסקס, את הסקס מוביל פלייליסט. וואי, והתחיל שיר בזה זורם של פנדולום. רגע, לאן נוסעים? אליך. אתה רוצה לקחת אותנו מהבית שלך. בשביל? שנעזור לך לעשות את הדברים. באמת? תוריד אותי בבית שלי, אני אין לי כוח לעזור לך. אה, לא, אבל אני רוצה שתעזרו לי, כי אז יהיה יותר זמן לנו. עמרי, תסתכל על הכביש. כן, כן. אל תשכח את הקטע הזה. אתה לא מרשים פה שום בחורה. בחורות, אני פנוי, אני קריזמטי, אני חתיך, ויש לי רישיון, מיד לי חימום. נהיה פה חם כאילו, בלי קשר לחימום? לא, אני אהיה פה קר, אתה מקרב. אבל סגור. אני צריך לשים לך את הגבינה הצהובה שיש לי בבית. קיצר, בחורות, הביקורות במיטה גם מזהירות. ואני נוהג עם המרפק בחוץ. אתה לא הומו? לא, אחי, אני אוהב בנות ממש. פעם עשיתי סקס עם בת. קודם מסתכל מראה ימנית, כי אני פונה ימינה. אתה מסתיר, בסדר גמור, אין אופנוען שמסתובב בשלוש בלילה ליד הבית שלי. ארבע. 24. נכנסנו לשכונה שקטה. יא, בייבי! נאותת, נסתכל שהתנועה בשכונה שלי מאוד מסוכנת. סטורם, סטורם כבר, חופר. כן. לא אכפת להשתנות. אתה יודע מה רואי? לא. עכשיו אנחנו נעצור פה עד שרואי יתנצל, או שאני מסתובב ואני נחזור הביתה. אני לא אתנצל. אין לי סיכוי. אני יודע מתי לקחת את הכבוד העצמי שלי, קצת שנותר וללכת. עוד פעם, מי זה הבן זונה? צלם את זה, צלם את זה. מי הבן זונה שיש לו מזדה סקסית כמו שלי, והוא מחליט לחנות באמצע הרחוב, בלי ש... תראו כמה חנויות יש פה, צלם. צלם את החניה שעומדת פה, ריקה, ריקה. לא רק לתושבי השכונה. והבן זונה עומד שם. כל הזמן, כל הזמן. תצלם את מספר הרישוי שלו ותפנה למשטרה. אני אעמם לו, תסתכלו, אני אעמם לו. אני אעמם לו, בלי בושה. אתה צלם? בן זונה. אעמם, לא יהיה אעמם. בן זונה. We've gone too far. שמו לי איתו נעז. עוד שהוא היה פה גם כשיצאנו. באמת. אולי תיתקע ברכב הזה. שמו לי? זה נראה לכם כאילו אני מאוד קרוב אליו, אבל בדוגר בגלל שאני גר פה והרבה שנים אני כבר עובד על זה, אני יודע שבעצם אני רחוק.